מסכת איומה דף נ"ח, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף נ"ח עמוד א', 10 שורות מלמעלה, נתן את המעלה בריקן, הציטוט של המשנה. השיעור הנלמד לעילוי נשמת רחל בת סעדה, רחל בת לאתאוס, אברהם בן זריפה, אברהם ניסים בן אסתר, מרדכי חיים בן באיה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה, שרה בת פרידה, מנשה בן ניקנש ו... שאול רחמים בן יחזקאל עזרא? רוח השם תנחם בגן עדן, זה עיראקי אמיתי, אה? יאללה, עכשיו, להבדיל בין הרתיע ובין החיים, רפואה שלמה, רפואת הנפש לרועת הגוף, לפולין בת ויקטוריה, שרה לאה בת בלומה, אורה חיה בת גולדדיצה, נפתלי בן יפה, שהשם יאיר עיניו, שלמה בן אסתר מלכה בת לאה, משה ניסים בן רחל, סמדר בת רחל, אהרון חנניה בן לאה. חיים אדמון בן רחל, טוביה בן רחל, משה בן מחנה דבורה, יהודה בן מחנה דבורה, יעקב בן רחל, שמעון בן רחל, מירב בת רחל, ז'יזל בת סעדה, איילה אמנה בת סעדה, אריק בן יפה בסו, דניאל עזרא בן שרון, בוריה בת חנה, תמר בת חביבה, ודן בן אברהם, מרדכי בן ימין ושרה, מרים אליס בת שמחה סופי, ומיכאל בן רות. רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. ועכשיו, זיווג הגון, עקיף אדום בן רבקה, חגי בן מלכה, דניאל בן ממי, יעקב בן צעניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכה חנה דבורה, אברהם בן מטר, רחמים בן אורה, ששון בן צעניש, עודד בן פנטנש, תשבי יהודה בן תמר שמחה, שמעון בן מרב רבקה, ליאור בן ברכה, ציון בן הצדה, משה בן ממית, צבי נתן בן חנה איתה, דוד בן קסאי, יקיר בן ממאי, לאה בת ברכה, דור בן ענת, אליהו בן גילה, רבקה, תהילה בת חנה, ושילו בן יהיה בן אורה, ושלמה בן שמחה. זיבור רגול ומירה וימינו. אמן. אוקיי, אנחנו ראינו במשנה שהכהן הגדול הוא היזה את דם הפר לפנים, בפנים, לפני ולפנים, אחר כך דם הצעיר, ואחר כך הוא, דם הסעיר, ואחר כך הוא יצא החוצה ועוד הפעם היזה את דם הפר על הפרוכת. לא, כנגד הפרוכת, כמו שאנחנו אמרנו, ברצוי שלא יפגע בפרוכת, אחר כך הדם השעיר, ואז נתן את המלא ברקן. ולקח את המלא ברקן, זה הולך עלי בדמי, אבל הגמרא אומרת, שזה הולך עלי ברבי ישעיהו, רבי יושיע, רבי יושיע, בסדר? אז המשנה שלנו זה כמו רבי יושיע בעצם. אומרת הגמרא, בא ימיני רמי ברכה ומרב חסדה, הניח מזרק בתוך מזרק, וקימל בו את הדם, מהו? עכשיו ככה, הרי בעצם מה שכאן צריך זה להחזיק את המזרק את זה ביד, נכון? אז עכשיו, מכיוון שאנחנו צריכים לקבל את, זאת אומרת, לקבל את הדם, אז הוא צריך לקבל את זה ביד, מה הדין אם הוא הניח מזרק בתוך מזרק, כלי בתוך כלי, וקיבל את הדם, האם יש חציצה בין היד שלו לבין הכלי, או לא? אומרת הגמרא, מהי? אומרת הגמרא, מהו? מין במינו חוצץ או אינו חוצץ? האם אנחנו אומרים, מכיוון שזה מין במינו, מזרק במזרק זה חוצץ, ונמצא אם כן הקבלה הזאת, זה לא בכהן, מכיוון שזה לא אותו מזרק שאדם נמצא בו, או, אומרת הגמרא, או שאינו חוצץ. מסביר אז רש"י בהתחלה ורוצה להגיד לנו, לא מדובר לגבי הקבלה של כהן הגדול ביום הכיפורים, מדובר לגבי סתם קבלה של כל השנה כולה, שבן אדם צריך לקבל את הדם. אמר לתן איתו, נתן את המלא מריקן, מה אליו? הושיב מזרק, מלא בתוך מזרק יקן. אומרת הגמרא, ראינו במשנה שלנו, נתן את המלא בריקן, מה הכוונה? אחרי שהוא ריקן את מזרק אחד לתוך השני, שם את זה אחד בתוך השני, ואם כן אתה רואה זה, שזה לא חציצה, אומרת הגמרא, לא, עירה מזרק מלא לתוך מזרק ריקן. לא, מדובר שאת המזרק המלא, שפך את זה לתוך המזרק הריק. שואלת הגמרא, אתה נלא רישה, עירה דם הפר לתוך דם השעיר. אומרת הגמרא, הרי כתוב ברישה שעירה דם הפר לתוך דם השעיר, אז למה צריך עוד הפעם להעביר את זה מכלי לכלי? אומרת הגמרא, כדי לערבן, יפה יפה. כאן הגמרא אומרת, כדי לערבב אותם יפה יפה, כי דם הפר ודם השעיר, דם ודם, לא יכולים כל כך להתערבב כל כך יפה, ולכן צריך להעביר את זה פעמיים כדי לערבן יפה יפה. אומרת הגמרא תשמע, היה עומד על גבי כלי או על גבי רגל חברו, פסול. אם כן אתה רואה לי מכאן, שבן אדם שעומד על גבי כלי זה פסול. נאמר שהכהן, גם כהן, צריך לעמוד על גבי הרצפה של המזבח כדי שלא יחצצה בינו לבין הרצפה. הרצפה של העזרה. כי בעצם אנחנו למדנו שהרצפה מקדשת כמו כלי שרת. אז עכשיו, אם כן הוא עמד על גבי רגל חברו, פסול. אז למה אתה רואה לי מכאן שמין במינו חוצץ? אומרת הגמרא, לא שאני רגל ולא מצאי מבטילה. מסביר את זה רש"י הקדוש, חברו את רגלו עד שיגמור עבודתו. זאת אומרת, מכיוון שהחבר שלו לא יכול, אני לא יכול לגרום לו לעמוד כאן עד שנגמור את העבודה שלו, ואת העבודה שלי, ולכן מכיוון שזה לא דבר שתלוי בי, אז באופן אוטומטי זה נקרא חציצה. ושהגיע לגבי כלי, אני יכול לשים את זה כלי בתוך כלי, וזה בסדר גמור, כי אני יכול להזיק את זה כמה זמן שאני רוצה. אבל משמע מכאן מדעת רש"י, שרש"י סובר שאם אני אומר, כן, אתה תשאיר את זה, את הרגל פה, ואתה מסכים, אז לכאורה זה בסדר גמור עד הסוף. אבל רוב הראשונים רוצים להגיד, לא, מכיוון שכאן בטלה דעתו אצל כל אדם, כי לא בן אדם, לא כל בן אדם יבוא וישים את הרגל שלו כדי שתעמוד על זה. אמרת הגמרא, איכא דאמרי יש כאלה אומרים אחי באי מיניה.
דרך שירות בכך או אין דרך שירות בכך? הכוונה היא כזאת, האם כלי בתוך כלי זה נקרא דרך שירות או לא נקרא דרך שירות? ולכן אם זה נקרא דרך שירות, מה שנקרא לשרתם, אז מה טוב ומה נעים, אבל אם זה לא נקרא דרך שירות, אז אולי זה באמת יהיה אסור. אומרת הגמרא תשמע דתנא דבי רבי שמואל, את כל כלי השרת אשר שרתו בהם בקודש, שני כלים ושירות אחד. למה נאמר את כל כלי השרת אשר שרתו בהם בקודש? אלא ודאי כדי להגיד אפילו שתי כלים ושירות אחד, גם כן זה נקרא חציצה. זה לא נקרא חציצה וזה בסדר גמור, ומי במינו לא חוצץ. שואל הזה, בעל התוספות ישנים, אם כן, בוא נפתור את הבעל לפני כן, שאם אנחנו אומרים זה נקרא חציצה או לא, אומר לא, שמה לפני כן יכול להיות זה נקרא חציצה מכיוון שם כלי בתוך כלי. מה שאין כן כאן, שאני אומר שתי כלים, הכוונה היא שלקחתי כלי אחד להחזיק, כלי אחד וכלי אחד כדי להחזיק זה בתור ידית. אם לקחתי כלי כדי להחזיק בתור ידית, אולי באמת אין הכי נמיש, כלי שרת, אבל מחמת חציצה אולי באמת זה כן חוצץ. אבל לגבי שירות, זה נקרא שירות, כי זה משון ידית. אומרת הגמרא, הבא ימין רמי בר חמא מרב חסדא, הניח סיב בתוך המזרק וקיבל בו את הדם, מהו? כאן סיב, זה הכוונה, הדבר שגדל מסביב לדקל. אתה הכנסת את זה בפנים. עכשיו, אדם יכול לחלחל ולהגיע לדופן, אין בעיה. אז כאן השאלה, אם זה חציצה או לא חציצה. שואלת הגמרא, מהו? מין בשאינו מינו חוצץ, או אינו חוצץ, כי אם זה מחלחל, לא חיץ. באמת אני אגיד לך, מין בשאינו מינו חוצץ, אבל כאן זה לא חוצץ. למה? מכיוון שזה מחלחל. או דיל מלושנה, או שנגיד, לא משנה מחלחל, לא משנה לא מחלחל. תמיד זה חוצץ. אמר לתנינה, פתר לו את הבעיה בשנייה, ולא רק זה, זולף והולך עד שמגיע לספוג. הכוונה באה להגיד לנו, יש דין לגבי אפר חטאת, מי חטאת. איך אתה עושה מי חטאת? אתה שם כלי, שים מים בכלי, ולשים את המי חטאת, את האפר חטאת עליהם. בזה אנחנו ראינו מחלוקת רשי ותוספות, אם נשים את זה בתוך הכלי או על המים, אבל מדברים עלי בשיטת רשי עכשיו. עכשיו, מה קורה אם יש לי שוקת מלא מים? שוקת, זאת אומרת שזה מים זורמים מהמעיין לתוך השוקת. שוקת הזה יכול להיות כלי, לשים על זה מים חיים אל כלי, אין בעיה. רק מה? מה קורה אם היה ספוג שם? עכשיו, אם היה ספוג שם, ואני קידשתי את האפר חטאת, אני יכול לקחת את כל המים מסביב. אז כתוב שם, זולף והולך עד שמגיע לספוג. זאת אומרת, שאנחנו רואים מכאן שכל המים שבשוקת אתה יכול לקחת, עד שאנחנו מגיעים למים שנמצא בספוג. למה? מכיוון שנאמר חיים אל כלי, שהכוונה שהם נוגעים בכלי, והמים שבספוג לא נוגעים בכלי. אז בעצם המים שספוגים בספוג זה לא טובים, אבל המים מסביב, ואותו דבר המים שחודרים דרך הספוג הם כן טובים, זאת אומרת שהם יצאו מהצד השני. אומרת הגמרא, אם כן אתה רואה לי מכאן שהספוג זה לא נחשב, זאת אומרת גם מה שנבלה בתוכו ואחד כמה וכמה גם כן הסיב לו. אומרת הגמרא, שאני מה ידקלי שמים שונים, למה כשהם מחלחלים הרבה יותר בקלות? אומרת הגמרא, אי כדי אמר הכי פשט לבדם כשר בקומץ פסול. בדם כשר למה? כי אדם חלחל ונגע לכלי. אבל בקומץ, בקומץ הכוונה מדובר כאן לגבי הקומץ של של המנחה, אז במקרה כזה זה פסול. למה? כי גם שהקומץ כמה שהוא רך והוא מחלחל בכל דבר, אבל סוף כל זה דבר יבש ולא דבר לך. אף על פי שהוא בעצם, הקומץ הוא כבר לך, כי הוא קומץ את זה ביחד עם השמן זית, אבל בכל אופן זה פחות משתייה. נפנו לחטא עמוד ב', אנחנו נמצאים אחרי שהוא כבר עיזה ארבע פעמים בפנים, דם הפר, דם הסעיר, פעמיים בדם הפר, דם הסעיר, בקודש הקודשים, עוד פעמיים דם הפר, דם הסעיר, על הפרוכת, ועכשיו אנחנו, אחרי שהוא גומר, אז נאמר ויצא למזבח של לפני השם, וחיפר עליו לקח מדם החטאת ומדם הסעיר, ונתן לו קרונות למזבח סביב. אז הוא שם את זה על ארבע קרנות המזבח, וחוץ מזה, אחרי זה הוא צריך לעזות שבע פעמים על תארו של מזבח, וזה הנושא שמדברים עליו עכשיו. אומרת המשנה, ויצא למזבח אשר לפני השם, זה מזבח הזהב. מזבח הזהב, כמו שאנחנו אמרנו, זה נמצא באמצע של האיכל, אבל יותר לכיוון מזרח, שהשולחן והמנורה צריכים להיות אחד כנגד השני, והוא קצת יותר לכיוון מזרח, לכיוון הפתח. עכשיו, התחיל מחטא ויורד. מאיך הוא מתחיל? הוא מתחיל מחטאת וירד. מסביר איזה רשי, מה זה מחטא? מלשון טהרה. אבל הרבנו חנן אומר, לא, מחטא זה לא טהרה, אלא מחטא זה הכוונה היא תוספות ישנים אומר, מחטא זה, סליחה, רשי אומר מחטא זה לשון ירידה. תוספות ישנים אומר זה מלשון טהרה. עכשיו, ויצא למזבח של לפני השם זה מזבח הזה, והתחיל מחטא ויורד. מאיך הוא מתחיל? מאיפה הוא מתחיל לחטות ויורד? הכוונה הוא שם את זה מהקרן ולמטה. אומרת הגמרא, מקרן מזרחית צפונית. עכשיו שימו לב, אני אומר לך דבר שזה לא נפקמין על המשנה, וזה נפקמין עצומה לגמרא. כשאני נכנס לבית המקדש, מה אני? נכנס מצד מזרח, נכון? אז מלא, הצפון נמצא בימין והדרום נמצא בשמאל. אז ברגע שאני עושה את זה מקרם מזרחית צפונית, הכוונה זה בימין שלי.
ועכשיו משם אתה אומר צפונית מערבית, זה צד ימין, אבל יותר לכיוון מערב. כל פניותיך לא יעלה לימינה, מערבית דרומית, זה כבר אני מגיע לדרום, ואז מזרחית דרומית, זה אני כבר מתקרב אליי. אז בעצם עושים את כל הסיבוב מצד ימין עד צד שמאל. אז עוד הפעם, מאיכן הוא מתחיל? מקרן מזרחית צפונית, צפונית מערבית, מערבית דרומית, דרומית מזרחית. אף על פי שהוא לא נכנס מבחוץ, אני רק אומר את זה כדי שאתם תבינו. הוא הרי מגיע מאיפה, הוא מגיע מבפנים. אמרת המשנה, המקום שהוא מתחיל בחטאת על המזבח החיצון, משם הוא גומר על המזבח הפנימי. זאת אומרת, כאן המשנה שלנו אומרת, הרי כשאני מגיע בחטאת במזבח החיצון, ואני נותן את הדם על ארבע קרנות המזבח, אז איך אני עולה? אני קודם כל עולה מהכבש, הכבת נמצא בדרום. משם אני מגיע לראש הכבש, כל פניותיך לא יהיה אלא לימין, פונה ימינה. מה אני מגיע קודם כל לקרן? מזרחית, דרומית. לא מזרח, וכאן אני מתחיל במזרחית צפונית. אז הוא אומר, אחרי שאני מתחיל מזרחית צפונית, מערבית צפונית, דרומית, דרומית מערבית ודרומית מזרחית, איפשהו מתחיל, איפשהו מסיים במסבח הזהב, שם הוא מתחיל בחטאת, בחוץ. שהוא מתחיל ישר, כל פניותיך לא יהיה לימין. אז המקום שהוא מתחיל בחטאת על מזבח חיצון, משם היה גומר על מזבח הפנימי. רבי אליעזר אומר, במקומו היה עומד, הוא מחטא. בא רבי אליעזר ואומר, ריבונו של עולם, מה הולך פה? זה כולה עמה עלמה. זה עמה עלמה, זאת אומרת, לא, זה עמה עלמה ברום שתי עמות. אז זה דבר קטן, אז הוא יכול לעמוד ולחטות. אז זאת אומרת, עלי בדי רבנן הם היו מקיפים את זה ברגל. ועלי בדי רבי אליעזר, רבי אליעזר אומר, לא היה צריך להקיף את זה ברגל, למה? שהרי כל כולו זה רק עמה עלמה מרובעים, ולכן, אז מה יעשה דבר כזה? אז כאן הוא אומר ככה. הרב אליעזר אומר במקומו היה עומד ומחטא, ועל כולם היה נותן מלמטה למעלה, חוץ מזו שהייתה לפניו. זאת אומרת, עד עכשיו, מה שאנחנו אומרים, ועל כולם, הוא נותן את זה מלמטה למעלה, חוץ מזו שהייתה לפניו, מה הכוונה? כי זה שלפניו, אם אתה נותן, בדרך כלל זה הרבה יותר קל לתת מלמטה למעלה. רק אם אתה נותן, מלמעלה, מלמטה למעלה. אבל אם אתה תיתן מלמטה למעלה על הקרת שנמצאת לידך, אז מה קורה? זה שתי עמות הרעובה. עכשיו מתחיל לעלות, הדם עלול לזלוף ולהיכנס לתוך המתווספן מנה דמה. יהיו הבגדים שלו, יתמלאו דם. ולכן מכיוון שככה, ליבד רב לזר אומר, מקומו היה עומד ומחטא, ועל כולם היה נותן מלמטה למעלה, אין בעיה, כי הוא צריך, כי זה מלמטה למעלה לא ייכנס, אבל חוץ מזו שהייתה לפניו, מה שהוא עומד, שהיה נותן מלמעלה למטה. שבזה הוא עומד מלמעלה למטה, למה? כי אם הייתם מלמטה למעלה, הדם היה זורם לו לתוך השרבול. אחרי שהוא גמר את כל ארבעת הקרנות של המזבח, יזם את תארו על תארו של מזבח שבע פעמים, והגמרא לקמא תסביר לנו מה זה נקרא תארו של מזבח, ושירי הדם היה שופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון. הכוונה, מה שנשאר מהדם של דם הפר ודם השעיר, אחרי שהוא גמר כבר לעזות על המזבח הפנימי שבע פעמים, אז אתה יוצא החוצה, ומה עומד לידך? הצד המערבי של מזבח החיצון. שם הוא היה שופך את הדם לתוך אחד החורים שהיו נמצאים שם. אומר את הגמרא, בשל מזבח החיצון, היה שופך על יסוד דרומי. זאת אומרת ככה, כשאני גומר, הכהן גומר במזבח החיצון, סתם, מדובר לגבי כל יום, במזבח החיצון, אז הוא יורד מהכבש, והוא שופך את זה לתוך החור שנמצא בצד הדרומי. אז בעצם ככה, היו בעצם שתי חורים. שתי חורים, אחד נמצא בצד המערבי, אחד נמצא בצד הדרומי. זה שנמצא בצד המערבי, כשאתה יוצא מההיכל ממול ההיכל, אז אתה שופך את זה לתוך החור הזה, וכשאתה יורד מהמזבח, אתה שופך את זה לתוך החור הדרומי. ממשיכה על הגמרא ואומרת, אבל עכשיו, אילו ואילו, כוונה גם הדם של הפר והשעיר, וגם כל שאר הדמים, שאתה שם את זה על הצד המערבי, וגם על הצד הדם שאתה שופך את זה בתוך החור של הצד הדרומי, מתערבים באמה ויוצאים לנחל קדרון ונמכרים לגננים לזבל ומועלים בהם. אז דבר ראשון, הם מתערבבים באמה שיוצאים החוצה, יוצאים לנחל קדרון, זה מקום שהיה מחוץ לירושלים, ונמכרים לגננים, הם מזבלים זה את השדות ומועלים בזה, זאת אומרת מי שנהנה מזה בלי ליהנות, בלי לשלם, אז הוא מועל בזה, ונראה לכמה בדף נ"ט עמוד ב' שמדובר כאן בעילה מדי רבנן ולא מדאורייתא. בסדר? אמרת הגמרתנו רבנן, כתוב, ויצא אל המזבח. עכשיו אנחנו מדברים כאן, ויצא אל המזבח, מה תלמוד לומר? הפסוק אומר, ויצא אל המזבח אשר לפני השם, וכיפר עליו ולקח מדם הפר ומדם השעיר, ונתן על קרנות המזבח סביב. כאן, מה שמדובר כאן, ויצא אל המזבח אשר לפני השם, וכיפר עליו ולקח מדם הפר ומדם השעיר,
ונתן לכהן המזבח סביב. אה, מה זה מזבח של לפני השם? זה מזבח הזהב, מה שאנחנו אמרנו, נכון? אז עכשיו, באתי ולקחתי מהמזבח של לפני השם, ואז אני שם את זה על קרנות המזבח סביב. אומרת הגמרא, מה אתה מוד לומר? למה זה כתוב ויצא אל המזבח? מה זה ויצא? תגיד, ואל המזבח של לפני השם יחפר ולקח מדם אפו ודם עשרה ונתן קרנות המזבח סביב, מה זה ויצא? אומרת הגמרא, מה אתה מוד לומר? אמר רב נחמיה, לפי שמצינו בפר הבא על כל המצוות. פר הבא על כל המצוות זה בעצם זה פר כל משיח. אגב, תוסיף את זה גם כן, פר אלים דבר של ציבור גם אותו דין, בדבר הזה. אז ראינו בפר הבא על כל המצוות שכהן עומד חוץ למזבח ומזה על הפרוכת, בשעה שהוא מזה. הכוונה היא כזאת, וכאן הגרסה, יש כאלה שלא גורסים בשעה שהוא מזה, כך אומר רשי. אבל בעצם, הפר הבא על כל המצוות, כמו שאנחנו אמרנו, זה לא כסדרן, זה לא כמצליף אחד אחרי השני, אלא זה רק שבע פעמים. אבל הוא עומד מעבר למזבח. זאת אומרת, הוא לא ממש קרוב לפרוכת, אלא הוא מגיע עד המזבח הפנימי, ומאחורי זה, ואז זורק לכיוון הפרוכת, שזה מרחק די גדול, אם אני לא טועה. לפחות, אם אני לא טועה, לפחות 10 אמות. מינימום 10 אמות. יותר מ-10 אמות, כי המזבח חיצון נמצא על גבול של 10 אמות, אז 11, 12, 13 אמות, הוא נמצא מרחק 6-7 מטר, אז ודאי שהוא לא נוגע לפרוכת. אומרת הגמרא, אז אם כן, אז היית חושב להגיד לי, מה שאנחנו אמרנו ויצא למזבח, אז לגבי פר הבא כל המצוות, זה מה שאנחנו אומרים שביצא למזבח שמדבר שם לגבי האדם של הפר והשעיר שהוא מזה, זה על הפרוכת. היית חושב להגיד לי, לפי שמצינו פר הבא על כל המצוות שכהן עומד חוץ למזבח הוא מזה על הפרוכת, בשעה שהוא מזה, יכול אף זה כן, יכול שגם הוא יעמוד מרחוק ויזה, תמוד לומר ויצא למזבח. הכוונה היא כשהוא בא לעזות על המזבח, אז איפה הוא יוצא? אל המזבח, הכוונה, אל המזבח. איך הבנה היה? לפנים מן המזבח. הכוונה, איפה הוא עומד? הוא עומד בצד, כשהוא עכשיו מזה על ארבע קרנות של המזבח, הוא נמצא בצד הפנימי של המזבח ולא בצד החיצוני. הכוונה בצד המערבי ולא בצד המזרחי. דהיינו, פר הבא על כל המצוות, הוא נמצא בצד המזרחי, ואז הוא מזה את זה על הפרוכת, ובפר, בשעיר של יום הכיפורים, הוא עומד בצד המערבי. זה הבדל של אמה. כבר אנחנו אמרנו, הוא מתחיל קודם כל מדרומית מזרחית, מצפונית, צפונית מזרחית. מה? צפונית מערבית, הוא מגיע מכיוון בית המקדש. לא, לא, כבר ראינו במשנה מכרם מזרחית צפונית מתחיל. אתה שואל למה הוא מעביר על המצוות? גמרא לכמה נדבר על זה. בסדר, אבל נביא עוד מחלוקת לפני שנדבר על הדבר הזה. אומרת הגמרא, תניא אידך, ועכשיו זה הפוך על הפוך מה שנקרא. זה אותו דבר, רק בצורה הפוכה. כתוב לפני השם, וכאן מדובר לגבי פר הבא על כל המצוות. אומרת הגמרא, מה תמוד לומר? אמר רב נחמיה, לפי שמצינו בפר ושר של יום הכיפורים שכהן עומד לפנים מן המזבח, הוא מזה על הפרוכת בשעה שהוא מזה, יכול אף זה כן, היית חושב להגיד לי שגם פר הבא על כל המצוות, שגם כן יעמוד בצד הפנימי, אומרת הגמרא, תמוד לומר, מזבח קטורת הסמים לפני השם אשר באוהל מועד. מזבח לפני השם ואין כהן לפני השם. הכיצד עומד חוץ המזבח ומזה. אז כאן אתה רואה לי מכאן שהוא מדבר כאן לגבי שעומד לפנים המזבח מזה על הפרוכת, אז הוא תהיה גם כן מי שלגבי פר הבא, לגבי פר הבא על כל המצוות מבחוץ, ולגבי פר בשעיר של יום הכיפורים, מי אתה עושה את זה מבפנים. למה? כי נאמר, מזבח הקטורת הסמים אשר לפני השם אשר באוהל מועד. למה אמרנו לפני השם? הרי אתה יודע, מזבח קטורת הסמים כבר נצא לפני השם, אלא כדי להגיד לנו שהמזבח צריך לעמוד לפני השם בפר הבא על כל המצוות, אבל כל שאר, אבל הבן אדם עצמו לא צריך לעמוד לפני השם. לפני השם זה במערב. מה? יותר מזרחית, נכון. כדי לא לחצות בינו לבין המזבח. אומרת הגמרא, התחיל מחטא ויורד. עכשיו, אנחנו אמרנו, לפי התנא הראשון, זאת אומרת, במשנה אנחנו ראינו, על איבד התנא הראשון, הוא מסתובב ברגל ועל כל פינה ופינה. אז כל פינה הוא מחטא ויורד. למה מחטא ויורד? כי אם הוא היה, הרי כל פינה זה קרוב אליו. אז אם הוא מחטא ועולה, זה ייכנס לשרבול. על איבד רב לזר, רבי אליעזר אומר, לא, לא, לא. ודאי שהוא מלמטה למעלה, אין בעיה. רק מה? כשהוא נמצא בצד בפינה שלו, מכיוון שהוא לא מסובב ברגליים שלו, אז מלמעלה, אז בזה אם מלמטה למעלה ייכנס דם לתוך השרבול שלו, לכן עשה מלמעלה למטה. עכשיו אנחנו נראה עוד דעה. תנו רבנן, התחיל מחטא ויורד, מאיך הוא היה מתחיל? אז אומרת הגמרא, דבר ראשון מכאן מזרחית דרומית. מה זה מזרחית דרומית? מצד שמאל. מצד שמאל, נכון? יפה, מזרחית דרומית. עכשיו דרומית מערבית מה זה? הולך לכיוון שמאל, פונה שמאלה. זאת אומרת, אז הוא בעצם מזרחית דרומית, הכוונה מהצד השמאלי
שמי שנכנס הוא כמובן הוא יוצא, אבל עכשיו דרומית מערבית הוא כבר עוד הפעם יותר, הוא עוד הפעם בצד דרום, בצד מערב יותר לכיוון ה... הולך שמאלה, מערבית צפונית וצפונית מזרחית, ואז מערבית וצפונית וצפונית מזרחית. דיבר רבי עקיבא, אז אליבא דרבי עקיבא הוא חולק על המשנה, והוא סובר שמאיפה שמתחיל בחטאות החיצוניות, משם הוא גם מתחיל, אבל חטאת החיצונה, אתה עושה סיבוב ימינה, כאן אתה עושה סיבוב שמאלה. אבל רבי יוסף גלידי אומר, מקרן מזרחית צפונית, כמו שראינו במשנה שלנו, צפונית מערבית, תמשיך הלאה ימינה, מערבית דרומית, עוד פעם ימינה, דרומית מזרחית, עוד גם ימינה. אומרת הגמרא, המקום שרבי יוסף גלילי מתחיל, שם רבי עקיבא פוסק. מקום שרבי עקיבא מתחיל, שם רבי יוסף גלילי פוסק. אז בעצם ככה, איפה שרבי יוסף גלילי גומר, מקרן מזרחית דרומית, משם רבי עקיבא מתחיל, ואיפה שרבי עקיבא גומר, דהיינו קרן צפונית מזרחית, משם רבי יוסף גלילי מתחיל. אומרת הגמרא, עכשיו נעצור כאן שנייה אחת. כאן רשי, הגמרא לא ממשיכה את זה הלאה. אומר רשי, מה המחלוקת בין רבי יוסי הגלילי לבין רבי עקיבא? למה זה בלימוד רבי עקיבא אני מתחיל מצד דרום, ולימוד רבי יוסי הגלילי אנחנו מתחילים מצד צפון? אומר רשי, הקודש יסוד, שבעצם המחלוקת בין רבי יוסי הגלילי לבין רבי עקיבא, זה מחלוקת שראינו בדף נ' א', אם היה בין רבי יוסי לרבנן, אם היה פרוכת אחד או שני פרוכות. עכשיו, כשהיה פרוכת אחד, אז איפה הייתה פרופה? בצפון, כי הכניסה לתוך קודש בצפון. כשהיה שתי פרוכות, אז היה נפתח מהדרום, וגם הפנימי היה נפתח מהצפון, אבל בעצם, כשהוא היה יוצא, מאיפה הוא יוצא? אליבא דתנא קמא היה יוצא מהדרום. אליבא דרבי יוסי, רבי יוסי, שבדף נ"א, הוא היה יוצא מהצפון. הוא אומר, כן, זה בדיוק אותו מחלוקת. מה שרבי עקיבא אומר שהוא מתחיל מהדרום, למה? כי לאיפה אתה מגיע? אתה מגיע דרומה. אתה יוצא מדרום, אז ישר, תיקח לפינה הדרומית. וכאן השאלה, אם כן, למה אתה מגיע לפינה הדרומית-מזרחית, תגיע לפינה הדרומית-מערבית, זה יותר קרוב? שאלה טובה, נדבר על זה אחר כך. אבל אני בדי שיטת רבי יוסי, שהוא סובר כמו תנא, שהוא לכאורה סובר כמו רבי יוסי הגלילי. וגם לפי רבי יוסי הגלילי, יש את השאלה. לא, שנייה. אני בדי שיטת רבי יוסי, שהוא סובר כמו רבי יוסי הגלילי, אז בעצם מה קורה כאן? הוא נכנס, הוא יוצא מצפון, אז מאיפה הוא מתחיל? מצד צפונית, מזרחית. עכשיו, שואל את זה, הרבינו חננאל וגם התוספות ישנים, אומר, אני לא מבין את זה. סתם המשנה שלנו, בעצם רבי, סתם בדף נ"א, מה הוא פסק להלכה? הוא אמר להלכה שיש שתי וילונות. וכאן המשנה סתם של המשנה שלנו, בעצם כמו רבי יוסי הגלילי, כמו שאנחנו אומרים שמתחיל מצד צפון, אז מה במקרה שהוא סובב פרוכת אחד? אז רבי הביא שתי סתמות, פסק להלכה ככה וככה, איך זה יכול להיות? אז הוא אומר ככה, באמת אליבא דכולי עלמא, שאנחנו הולכים, יוצאים מהדרום, גם אליבא דרבי עקיבא וגם אליבא דרבי יוסי הגלילי, יוצאים מהדרום. אליבא דרבי עקיבא, כי אנחנו אומרים ככה, הפסוק אומר, ויצא אל המזבח אשר לפני השם, ואנחנו נראה שאל המזבח, הכוונה מחוץ למזבח לגמרי, כמו שנראה לכמן, הכוונה מחוץ למזבח. אז אליבא דשיטת רבי עקיבא, מחוץ למזבח, מה הכוונה? מגיע עד המזבח, הגיע לצד דרום, הכל בסדר, כבר אתה נמצא בדרומית מזרחית, והכל בסדר, כמו שנראה בהמשך. מה שאני כאן, אליבא דרבי יוסי הגלילי, צריך לצאת מחוץ למזבח, גם לאורך וגם לרוחב של ההיכל. האורך של ההיכל זה ה-20 אמה, הרוחב של ההיכל זה ה-60 אמה, ה-40 אמה בעצם, והרוחב זה ה-20 אמה של הרוחב. אז כשאתה יוצא מהדרום אתה צריך להגיע, לעבור את המזבח בצד המזרחי, וגם לעבור את המזבח גם בצד הצפוני. למה? כי אתה צריך לצאת מחוץ למזבח, שהמזבח יהיה כאילו לעבור את המזבח בשתי הכיוונים. ואם כן, אליבא דרבי יוסי הגלילי, לצאת את המזבח בשתי הכיוונים, אז זה יוצא בדופן צפונית מזרחית. מובן? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא ככה, מכולי עלמא, דכולי עלמא, מי הבעיה קרן דפגע ברי שלא עביד. גם אני בדי רבי יוסי הגלילי, גם אני בדי רבי עקיבא, ודאי שמה שהוא פוגע ברישה זה הקרן הדרומית מזרחית, נכון? הדרומית מזרחית, מה? הקרן המערבית זה מה שפוגע ברישה. אני בדרך שהקרן או צפונית מערבית או דרומית מערבית, אבל זה ודאי שהוא פוגע בזה ברישה. אומרת הגמרא, אבל למה, דכולי עלמא, באו קרן דפגע ברישה, לא עביד, למה הוא לא מתחיל לעזות משם? מה היא טעמה? וזה בעצם מה שהבאתי לכם את רבנו חננאל, שזה בעצם הגמרא כאן הוא מביא את הפסוק. אומרת הגמרא, אמר שמואל, דאמר קרא ויצא למזבח, עד דנפק מכולי מזבח. מה שנאמר ויצא למזבח, עד שזה מחוץ למזבח לגמרי. שואל השפת אמת, סליחה, השפת סיימס, שואל השפת אמת, אני לא מבין, כתוב יצא אל המזבח, לא כתוב מחוץ למזבח. אז הוא אומר לו, כשאני אומר ויצא אל המזבח, הכוונה הוא יוצא במקום שהוא נכנס למזבח, כשהוא נכנס למזבח זה הכוונה כל המזבח בחוץ.
אומרת הגמרא, אז עכשיו אומרת הגמרא ככה, כתוב יצא על המזבח, אז עלי בדי רבי יוסי הגלילי, זה צפונית מערבית, ועלי בדי שיטת, זה צפונית מזרחית, ועלי בדי שיטת רבי עקיבא, זה דרומית, זה דרומית מזרחית. אומרת הגמרא ולרבי עקיבא, אני כיף דרך ימין. עכשיו הגמרא שואלת, בסדר, עלי בדי רבי עקיבא, מצוין. אז אתה מתחיל מדרומית מזרחית, מצוין. אבל, למה לא תלך ימינה? תמשיך הלאה לכיוון מדרומית מזרחית לצפונית מזרחית ולצפונית מערבית, וכן זה הדרך. אומרת הגמרא, לימה בדרמי בר יחזקאל כמפלגה. אולי הם חולקים במה שחולק, סובר רמי בר יחזקאל. דם רמי בר יחזקאל, ים שעשה שלמה המלך. ים זה הכוונה מין חבית גדולה שהייתה בזה כמה 150 מקוואות היו שם, הגמרא אומרת, כן. 150-40 שיאה, זה לא... אומרת הגמרא, מה זה עשה? זה על מה, למה ברור שלא שמות? 150 כאלה זה... זה בכלל צחייה מאוד קטנה. בוא נאמר ככה. אומרת הגמרא, ים שעשה שלמה עומד על 12 בקר. עכשיו, שלושה פונים צפונה. נכון? ושלושה פונים ימה. מה זה ימה? מערב. אז מצפון, אתה מסתכל על הצפונים, אתה פונה לימה, זה ימינה. שלושה פונים נגבה, זה דרום. שלושה פונים מזרחה, זה מזרח. והים עליהם מלמעלה, וכל אחוריהם ביתה. הכוונה, כל הזנבות שלהם זה מתחברים ביחד. בכל אופן, לא למדת שכל פניות שאתה פונה אליה דרך ימין, למזרח. בכל אופן, אתה רואה למכאן שכל פניותיך, אתה לא פונה רק דרך ימין, כי אתה רואה שכשהוא התחיל לספור את זה, הוא ספר את זה מהצפון, למערב, לדרום, למזרח. עכשיו, המילה הזאת היא למזרח, אומר רש"י היא מיותרת כאן, היא לא צריכה, אבל מה? מכיוון שאנחנו רגילים לכתוב שמי שעולה על הכבש של המזבח, אז ישר הוא פונה ימינה למזרח. נכון? הפנייה ימינה, לכן אנחנו רואים את זה למזרח גם כאן. אבל כאן זה לא נפקה, זה לא מיוחד לפה. כאן לא צריכים לכתוב את זה. אומרת הגמרא, אם כן, מר איטלי דרמי בר יחזקאל, עלי בדי שיטת רבי יוסי הגלילי, שהוא אומר שהוא פונה ימינה כל הזמן, הוא סובר כמו רמי בר יחזקאל. ועלי בדי רבי עקיבא אומר לאיטלי דרמי בר יחזקאל, שהוא אומר לא צריך לבנות כל פנייתך לא אלה למין. אומרת הגמרא, לא, דכולי עלמא איטלי דרמי בר יחזקאל, עלי בדי כולי עלמא. ודאי שהם סוברים כמו רמי בר יחזקאל, שכל פניותיך לא אתה פונה אלה למין. ואחר ואחר מפלגה, מר סבר ילפינן פנים מחוץ, ומר סבר לא ילפינן פנים מחוץ. הכוונה היא כזאת, עלי בדי שיטת רבי יוסי הגלילי, כמו שבחוץ כל פניותיך לא יעלה לימין, כמו שראינו גם במזבח וגם בים שעשה שלמה המלך, אז גם בפנים אותו דבר, עלי בדי רבי עקיבא לא. בפנים לא צריך לעשות כל פניותיך לא יעלה לימין, אלא אפשר גם בשמאל, שואלת הגמרא מיד, אומרת הגמרא רבי עקיבא, נידי לא יעלה פנים בחוץ, אם היה חן יבין, אם היה חן יבין. אז אם כי עלי בדי רבי עקיבא, למה אתה מקפיד ואומר, דווקא תפנה שמאלה, תפנה גם ימינה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה לכאורה. אומרת הגמרא, אמר לך רבי עקיבא, מדינה באו קרן דפגה ברישה, באו עביד ברישה. הכוונה היא כזאת. אמר רבי עקיבא ואומר, תקשיבו. בן אדם יוצא מצד דרום, במה הוא פוגע קודם כל? בקרן דרומית מערבית. שם אתה אומר לו, לא, תעבור לדרומית מזרחית. אומרת הגמרא, אז אם כן, דם הריש לקיש, אין מעבירים על המצוות. אז אם כן, למה בקרן דרומית מערבית, אני לא זורק את הדם משם? אומרת הגמרא, ולא, ועמי לא עביד. ואם כן, למה אתה שם לא זורק את הדם? משום דכתיב יצא על המזבח, עד הנפק מכל המזבח, מהלימוד שלמדנו שצריך לעבור את כל המזבח, דהיינו, עד הדרומית מזרחית. אומרת הגמרא, בקימן דהי ביו קרן, אחרי שהוא נותן בדרומית מזרחית, אומר, היי, עברתי על המצווה? אומרת הגמרא, הדעתי, להו קרן די התחייב למיטב ברישה, ואז אני מראה, אני אשמור חבר'ה, אני, מה שאני עושה, אני חוזר בחזרה למה שהעברתי. לא העברתי על המצוות כי אני רציתי להעביר על המצוות. כי הקדוש ברוך הוא אמר לי, ויצא על המזבח, לגמרי, צריך לצאת מחוץ למזבח, לגמרי. אבל אני באמת חוזר בחזרה לדבר הזה, ולכן פונה שמאלה. אומרת הגמרא, אבי בהתאם, אי סבירה לן הקפה ברגל דכולם לא פליגי דאלפיני פנים מחוץ. אם היית אומר שהקפה ברגל איננה חינמי, אז הם לומדים את זה פנים מחוץ, ואז אתה מתחיל מי מסתובב ימינה ולא שמאלה. אומרת הגמרא, ואחר באקה מפליגי, מה סבר הקפה ביד, מה סבר הקפה ברגל? אני בדי שתדרה בעקי והקפה ביד, ולכן לא צריך שמאלה, לא צריך ימינה, אפשר גם שמאלה. ואלי בדי רבי סגלילי, הקפה זה ברגל, ומכיוון שככה, כמו שראינו מחלוקת, רבי אלעזר וחכמים. אומרת הגמרא, ואי בה אתם דכול לאלמא קפה ביד, לפי כול לאלמא גם הקפה ביד, בין אלי בדי רבי יוסי הגלילי ובין רבי עקיבא הקפה ביד. אומרת הגמרא, ואם כן, ואחר באקה מפליגי, מה סבר אלפין ירד מרגל? הכוונה, וכמו שברגל אתה מתחיל, אתה פונה ימינה, אותו דבר גם כן ביד אתה פונה ימינה, ומה סבר לאפינם? שואלת הגמרא, סבר רבי יוסי הגלילי הקפה ביד הוא? מדי כמה ספר רבי אלעזר אומר במקומו היה עומד, הוא מחתם, מכלל את הנקמה לא סביר עליה. הרי סתם אדם מתניתן זה רבי יוסי הגלילי. למה? כי אנחנו אמרנו איך אתה עושה את הסיבוב? מצפונית, מזרחית. מזה שרבי אלעזר חולק עליו, משמע מכאן שתנקמה סובר שהקפה ברגל ולא ביד.
אלא מחוות הקשינין מיקורא, מה סבר הקפה ביד ומה סבר הקפה ברגל. אלא מסתבר לנו, כמו שאנחנו אמרנו מיקורא, שאחד סבר הקפה ביד ואחד סבר הקפה ברגל. אומרת הגמרא, והיא בעייתא מה בעיה כמפלגה. בזה הם חולקים, מה סבר סביב מזבח פנימי כסביב מזבח חיצון? הכוונה היא כזאת, אם אנחנו סובר, אליבא דשיטת רבי יוסי הגלילי סובר, סביב הבני המזבח הפנימי כמו סביב המזבח החיצון, ואז מלא, אתה מתחיל מה... אתה פונה לימין. ומה סבר? כל המזבח הפנימי במקום חדה קרן המזבח חיצון, קאי. הרי מה זה המזבח הפנימי? אמר למה? כמה היה גודל של קרנות המזבח? אמר למה ברום המה? זה ברום שתי עמות, אבל זה בעצם אותו דבר, אז בכלל אין בכלל מה להשוות אחד בשני. ועכשיו הגמרא מספרת לנו סיפור. תניא אמר רבי שמואל, שני כהנים גדולים נשתרו במקדש ראשון. היו שתי כהנים גדולים שהיו בסוף מקדש ראשון. זה אומר בידי עקפתי וזה אומר ברגלי עקפתי. זה נותן טעם לדבריו וזה נותן טעם לדבריו. זה נותן טעם לדבריו סביב דמזבח הפנימי כסביב דמזבח החיצון. דהיינו שצריך להסתובב ברגליים. וזה נותן טעם לדבריו, כול המזבח פנימי במקום חד הקרן דחיצון קאי. ואם כן, אז מה יוצא לנו מכאן? יוצא לנו מכאן שאפשר גם כן לעמוד במקום אחד ואפשר גם לעשות בצד שמאל. שואל הזה בעל התוספות ישנים, אני לא מבין. הרי יש לנו כאן, הוא מביא כאן בפרק ב' תמורה כתוב שמימות משה ועד שמת יוסי בן יועזר לא היה מחלוקת בישראל. יוסי בן יועזר היה סוף בית שני, מה אתה רוצה? שתי האלה היו בסוף בית ראשון, אז הוא אומר ככה, תדע לך דבר אחד, אז הוא אומר, אין החינמי, אם היו מעמידים את זה למניין, אז היו פוסקים להלכה כמותם, פשוט לא יעמדו את זה למניין. נכון? מה זה מחלוקת? מה זה מחלוקת? שהכוונה אחרי שנפסק להלכה, הם סוברים ככה, יסוברים ככה. אבל כאן לא יעמדו את זה למניין. אבל הגאון מבין לפתר את כל הבעיות ואומר, לא, מדובר כאן בסוף מקדש שני, בזמן שהרבי יוסי הגלילי היה כבר בן אדם מבוגר, אז במקרה כזה, זה, מאז התחילו המחלוקות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בואו נראה. אז יש לנו ככה, למדנו אתמול על ארבעה חילוקי כפרה. למדנו אתמול על אם עבר אדם במצוות עשה ועשה תשובה, מוכלים לו, מצוות לא תעשה, שאין בה לא קראת ולא מיטה, עשה תשובה, יום הכיפורים מחפר, עבר על חייבי כיתות ומתות בדין, איסורים, גומרים את הכפרה, אבל באמת דברים אמורים שלא חילל את השם בחטאו. אבל חילל את השם בחטאו, חביבי, אף על פי שעשה תשובה והגיע עם הכיפורים ובא עליו איסורים, אין לו מתכפר לו כפרה גמורה, עד שימות. כתבו הקדמונים שכל ארבעה חילוקי כפרה אינם אלא למי ששב מהירה. אך מי ששב מאהבה ולומד תורה לשמה, אין צריך לארבע חילוקי כפרה, אלא כל חטאיו מתכפרים בתשובה בלבד. כך אומר החידה בשם הקדמונים, ובד דברה באלף המגן. עכשיו בתשובה, ישים ליבו בתורה, ואם היה רגיל ללמוד דף אחד, ילמד שתי דפים, כי גדול תלמוד תורה שהביא לידי מעשה. ויהיה מייסר עצמו בכפיית יצרו לתורה ולמצוות, והן הן יסורים של אהבה. אתם יודעים איזה יסור של אהבה? תקפה את עצמך את היצר לתורה ולמצוות. נהגו כל בית ישראל הרבות בצדקה ומעשים טובים ולעסוק במצוות בראש השנה ועד יום הכיפורים ויותר בכל שנה. והטעם לכך הוא לפי שצריך כל אדם לראות את עצמו כאילו חציו זכאי וחציו חייב. וכן כל העולם חציו זכאי וחציו חייב. אם חטא, ואם חטא חטא אחד, הכריע את עצמו והכריע את כל העולם כולו לקו חובה וגורם לו השחטה. ואם עשה מצווה אחת, הרי הכריע עצמו והכריע כל העולם כולו לקו זכות וגרם לו הם תשועה והצלה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.